קבוצת פוליביט היא קבוצה שמכילה בתוכה 3 חברות שעולמות התוכן שלהם הוא ה-EPS, קלקר מוקצף, ועוסקת בתחומי הבידוד. חברת פוליביט שמייצרת את הקלקר, חברת מבנה דרום היא החברה השנייה שמייצרת פאנלים מבודדים עם ליבה של קלקר וצמר סלעים, וחברת ביטק מייצרת את המענה הבידודי המושלם לבנייה הרוויה, חליף קלקר. אנחנו מתוך הבנה והיכרות את צורכי השוק יודעים להתאים את תהליך הייצור ובסופו של דבר את המוצר לקבלן הביצוע, הן בהיבט יכולת ההתקנה, כמו שאמרנו, מהירה, בטיחותית, יעילה ואפקטיבית. קבלן שבסופו של דבר מיישם את שיטת הבנייה שלנו בעצם מעניק גם לעצמו אבל גם לדייר הסופי חבילה שכוללת בתוכה בידוד ברמה הגבוהה והטובה ביותר, עמידה בלוחות הזמנים של תהליך הבנייה, ולא פחות חשוב, עלויות, תשלום, אנרגיה, פחותות ככל שניתן. חשוב לציין שמעבר לעמידה במפרטים הטכניים, אנחנו עומדים בכל התקנים, הן הבידודיים והן התקנים הבטיחותיים הנדרשים במדינת ישראל, וזה חלק מהחבילה והמחויבות של חברת ביטק, בוודאי לקבלנים וגם לדיירים בקצה.